במדבריות בדרום מערב ארצות הברית, רושני קרפדות חפרית בוקעים בנווה מדבר קטנטן. עד שהם התפתחו לקרפדות קטנות, הם לא יכולים לשרוד מחוץ למים. אבל הבריכות הן זמניות ומתעדות במהירות. הרושנים חייבים לגדול במהירות לפני שחדר הילדים שלהם ייעלם. לכן, חלק מהרושנים משנים את גודלם כמעט בין לילה. הם משתמשים בשיניים חדות ובשרירי לסת עצומים כדי לטרוף את חבריהם הקטנים לבריכה. בזכות תוספת אנרגיה זו, הם מתפתחים מהר יותר ועוזבים את הבריכה לפני שהיא מתייבשת. קרפדות החפרית הן לא החיה היחידה שאוכלת את בני מינה כחלק שגרתי במחזור חייה. כל החיות הבאות גם עושות כך. אם זה מפתיע אתכם, אתם לא היחידים. עד לאחרונה, מדענים חשבו שקניבליזם היה תגובה נדירה לרעב או למצבי לחץ קיצוניים אחרים. קניבלים ידועים, כמו גמל שלמה ואחביש האלמנה השחורה, נחשבו לבעלי חיים חריגים ומוזרים, אבל עכשיו אנחנו יודעים שהם פחות או יותר מייצגים את הכלל. בעוד שזה עשוי להיראות כחוסר יעילות לבני אותו מין לאכול אחד את השני, קניבליזם יכול לקדם את ההישרדות של המינים בכללותם על ידי הפחתת תחרות, ניפוי החלשים וקידום החזקים. מינים מסוימים, כמו קרפדות החפרית, אוכלים את בני מינם כתגובה ללחץ סביבתי. המצב שלהם לא יציב, אבל בשבילם קניבליזם הוא לא ניסיון אחרון להימנע מרעב, אלא זו דרך לגדול מהר יותר משלב שבו הם בסיכון מוגבר להיאכל על ידי בעלי חיים אחרים, או להיפגע מתנאים סביבתיים מסוכנים. מינים אחרים, כולל מינים רבים של דגים, טורפים ללא הבחנה אחד את השני במהלך חיפוש אחר מזון. דגים מטילים מספר גדול של ביצים זעירות, ודגים בוגרים אינם מסוגלים להבחין בין צאצאיהם השונים, בשונה מבני האדם. ביצי דגים, לרוות ודגים צעירים הם ארוחות זמינות ומלאות בחומרים מזינים, ועם אלפי ביצים בכל סקיק, עדיין נשארו הרבה ביצים שיבקעו אחרי שהבוגרים אכלו את חלקם. דגים זעירים אינם בסיכון לאכל רק על ידי דגים בוגרים, גם אחים אוכלים אחד את השני. ביצי קרי שן שורי מתפתחות ובוקעות בתוך החצוצרות של אימם בזמנים שונים. כשלדגים שבקעו נגמר החלמון מהביצה שלהם, הם אוכלים ביצים אחרות ודגים חדשים אחרים עד שקריש קטן בודד נשאר מכל חצוצרה. כשהם יוצאים החוצה, הקרישים הצעירים אכלו היטב והם טורפים מנוסים שיש להם סיכוי טוב יותר לשרוד. אפילו כשלא אוכלים אותן לשם אכילה בלבד, חיות צעירות פגיעות במיוחד לקניבליזם. אוגרים, אחברושים ואימהות אחרות ממשפחת המחרסמים יאכלו חלק מהגורים שלהן אם הם חולים, מתים או פשוט יש יותר מדי פיות להאכיל. ביונקים אחרים, כולל דובים ואריות, זכרים יהרגו צאצאים של זכרים אחרים. הסיבה לכך היא שנקבות ללא גורים פנויות מהר יותר להזדווגות מאשר נקבות עם גורים. במקום לבזבז בשר איכותי, הזכרים אוכלים את הגורים המתים. לעומת זאת, קניבליזם פחות נפוץ בציפורים מאשר בקבוצות אחרות. אבל מינים מסוימים יאכלו גוזלים חולים או מתים כדרך להיפטר מהגופות לפני שהן נמשכו אליהן רימות. כשבעלי חיים בוגרים אוכלים אחד את השני, זכרים נאכלים יותר מנקבות, לרוב במהלך ההזדווגות וגם בגלל שהם קטנים יותר. אחבישי אלמנה אוסטרלית מזדווגים עם נקבה גדולה מהם בהרבה. במקום לברוח אחרי ההזדווגות, הזכר הקטן מתהפך ומקרב את בטנו לפייה של בת זוגו. הנקבה מתיזה עליו מיצי קיבה עשירים באנזימים ואוכלת את בטנו. זכרים שלא מתים בהזדווגות הראשונית זוחלים חזרה לסכנה, הרבה פעמים אכולים למחצה, כדי להזדווג בשנית, ולאחר מכן הם נשלחים למאגר המזון של האחבישה. אז לא רק שהזכר מספק לנקבה את הזרע שלו, אלא הוא גם מספק לה ארוחה מזינה כדי להבטיח שהיא תשרוד ותעביר את הגנים שלו הלאה. בסך הכל, ברור לחלוטין שקניבליזם הוא חלק מהחיים בממלכת החי כמו התנהגויות אחרות מוכרות יותר. כשאנחנו בוחנים עדויות לקניבליזם בטבע, אולי נשאל את עצמנו, מה עוד פספסנו כשאנחנו רואים את עולם הטבע לפי סטנדרטים אנושיים? מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או כדי ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו והמשיכו לספק את הסקרנות שלכם.